מסכת בבא בתרא דף י"ג, אנחנו מתחילים עם סייעתא דשמיא בדף י"ג עמוד א', שורה שנייה מלמעלה, ולא את הטרקלין. אנחנו ראינו במשנה שאם יש לך טרקלין, מורן וכולי דברים כאלה, אז כל אחד לחלק את זה לשתיים, שלזה יהיה טרקלין ולזה יהיה טרקלין. אבל אם לאחד יש טרקלין ולאחד יש משהו קטן יותר, זה לא לעניין. אומרת הגמרא, אין בהם כדי לזה וכדי לזה מהו. הכוונה היא כזאת, אוקיי, יש לנו טרקלין, וטרקלין נגיד גובה 10 מטר, אפשר לחלק את זה ל-20 מטר, 10 מטר לזה, 10 מטר לזה, אין בעיה. מה הדין אם הטרקלין זה 15 מטר, ואתה לא יכול לחלק את זה לשתי טרקלינים ביחד. מה הדין? אומרת הגמרא, רבי יהודה אמר, רבי יהודה אומר, אית דינא דגוד או איגוד. זאת אומרת, אני בא אליך ואני אומר, תשמע, או אני אקנה ממך את החלק שלך, או אתה תקנה ממני את החלק שלי. תחליט, מה אתה מעדיף? רבי נחמן אמר, לא דינא דגוד או איגוד, הכוונה לי בדרך כלל, מה פתאום? אני לא רוצה לקנות ממך, לא רוצה למכור לך, יהיה אפשר שותפים. אין דין הדגוד האיגוד. אז עוד הפעם נחזור, על איבד רב יהודה, יש דין הדגוד האיגוד. אני יכול או למכור לך את החלק שלי, או לקנות את החלק שלך, ועל איבד רב נחמן אומר, לי דין הדגוד האיגוד. אמר לרב על הרב נחמן, לידידך דה אמרת לי דין הדגוד האיגוד, אומר לו רב על הרב נחמן, לפי שיתתך שאתה רוצה להגיד שאין דין הדגוד האיגוד, בחור פשוט שנך להם אביהם עבד ובהמת מאה, כיצד עושים, אומרת הגמרא, סליחה, לגבי בחור ופשוט, שנך להם אביהם עבד ובהמת מאה. או זה, או זה לכאורה, זה לא משנה. אז ברעיון, אתה מקבל, הבכור מקבל שתי חלקים, והוא מקבל שלוש חלקים. עכשיו, אתה לא יכול לשחוט את הבהמה, אז אתה, את הבהמת מאות העבד, אז מה אתה עושה? איך אתה נותן לזה שתי חלקים וזה חלק אחד? הרי אין דין הדגוד האיגוד, מה הם יעשו? אומר להם, הוא אומר, תגמר, מה הבעיה? אמר לי, שאני אומר, עובד לזה יום אחד, וזה שתי ימים, מה הבעיה? הבכור מקבל שתי יומיים, והוא מקבל שלושה ימים, ככה מתחלקים, כל שלושה ימים מתחלק, הוא מקבל יומיים, הוא מקבל יום אחד. שואלת הגמרא, מי תיבי? מי שחצי עבד חצי בן חורים, עובד את רבו יום אחד ואת עצמו יום אחד. דיבר בית הלל. בית הלל אומרים שבן אדם שהוא חצי עבד חצי בן חורים. דיינו, הכוונה היא כזאת. העבד הזה שייך לשני אנשים, לראובן ושמעון. ראובן בא אליו בוקר אחד ואמר לו, תשמע, אתה אחלה עבד שבעולם, שחררתי אותך. אז הוא עכשיו חצי בן חורים חייב במצוות כמו גבר, וחצי השני חייב במצוות כמו אישה, אבל חצי השני שייך לבן אדם אחר. מה הוא עושה? אומר בית הלל, מה הבעיה? את עצמו עובד יום אחד ואת רבו עובד יום אחד. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים, תיקנתם את רבו, את עצמו לא תיקנתם. אתה תיקנתם את, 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 את רבו, שרבו יש לו חצי יום, אבל את עצמו לא תיקנתם. למה? לזה שבחה אינו יכול, לישא בת חורים אינו יכול. אומרת הגמרא, הוא לא יכול לקחת שבחה, מצד אחד שהוא בן חורים. הוא לא יכול לישא בת חורים, מצד אחד שהוא עבד. יבטל, הוא יבטל את פריאה ורבה, אבל לא נברא העולם אלה לפריאה ורבה, שנאמר לא טוב ברעה לשבת יצרה. כל העולם נברא לפריאה ורבה. אז מה הוא יעשה? יבטל פריאה ורבה בעולם הזה? ברמנן עלינו. אלא אומר בית שמאי לבית הלל, קופים את רבו ועושים אותו בן חורים וכותבים שטר חצי דמיו, זאת אומרת שאומר ככה, באמת, אומרים לו, שמע, כותב שטר, כמה אתה שווה? 100,000 דולר? אז 50,000 דולר תן לאדון שלך, שטר שאתה חייב לו כסף? אומרת הגמרא, והודו בית שמאי, בית הלל לא רק כדבר בית שמאי, אז אם כן, בכל אופן הודו, אז מה אתה רואה לי מכאן? הודו בית הלל לעשות כדברי בית שמאי בדבר כזה, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שלא אומרים גוד או איגוד, אלא או משחרים אותו לגמרי, או לא משחרים אותו בכלל, ולא אומרים גוד או איגוד בדבר כזה, גוד או איגוד כאן זה כאילו, העבד אומר, או תקנה אותי את החצי שלי, או שאני אקנה את החצי שלי בחזרה, כאילו. אומרת הגמרא, לא, באמת אני אגיד לך שיש לנו גוד או איגוד. אבל שאני יחד, די איגוד איקה, גוד ליקה, הכוונה היא כזאת, באמת אני יכול להגיד לך שיש לנו גוד או איגוד, אין בעיה. אבל כאן, הוא רק, העבד רק יכול לקנות, הוא לא יכול למכור. אני עכשיו חצי עבד, חצי בן חורים. אז החצי בן חורים אני יכול למכור לך? לא, לא יכול, כי אני לא יכול להיות עבד אף פעם. מקסימום, אני יכול להיות עבד עברי לשש שנים, לא יותר מזה, כמו שומר רשי. אבל להיות עבד ממש אני לא יכול. אז יש לי רק, אני רק גוד, אני רק יכול לקנות, אבל איגוד דני, או להפך, זה הולך ככה. אומרת, די איגוד איקה, אני יכול לקנות, אבל גוד ליקה, אני לא יכול למכור את עצמי, הלאה. זה כל הנקודה. אומרת הגמרא, תשמע שני אחים, אחד אני ואחד עשיר, והניח להם אביהם מרחץ ובית הבד. הכוונה, בשתי אחים, אחד אני ואחד עשיר, ואבא שלהם יניח להם או מרחץ או בית הבד לעבוד. עשה לשכר, השכר לאמצע. אם עשה לשכר, השכר עובד לאמצע, אין בעיה. מה זה השכר? מתחלקים חצי חצי בשכר. אומרת הגמרא, עשה לעצמו. עכשיו יש שתי סוגי בית מרחץ. בית מרחץ פרטי, בבית ציבורי, אם זה ציבורי. אפשר להעביד את זה, וחצי חצי. אבל עשה את זה לעצמו, אתה לא יכול להזכיר את זה הלאה. אז מה, השיר אומר, אני כל יום מתקלח, אבל אני מתקלח פעם בשבוע, מה זה? אומרת, מה יעשה? הרי השיר אומר לעני, אומר השיר לעני, קח לך עבדים וחצו במרחץ, קח לך רזתים, ובספת, אבל הכוונה היא כזאת, מה השיר אומר לו, תיקח עבדים שיחמו את המרחץ ותרחץ בו, ואני לא יכול להגיד לו, תשמע, תקנה את חלקי, משמע מכאן שלא אומרים כאן גוד או איגוד. אומרת, הגמרא, התמנה מגוד איקו איגוד לקה, הכוונה היא כזאת, גם כאן, אני רק יכול למכור, לא יכול לקנות בחזרה, למה? שאני אין לו כסף. איך רשי אומר, שאין אני אומר לו, אף אני אקנה חלקי, שאין לו במה לקנות, לפי כך אני יכול לקופו.
יש גודו איגוד, או אני קונה או אני מוכר, אבל אם אני יכול רק למכור אני לא יכול לקנות, זה לא גודו איגוד. מה דגמה אתה שמע, בוא ותשמע, כל שאילו יחלקו ושמוע עליו, חולקים. ואם לאו מעלים אותה בדמים, הכוונה היא כזאת, כל דבר כמו שאנחנו אמרנו, שאפשר לחלק את זה ושמוע עליו, כמו שאמרנו יש טרקלין, אני חולק את זה לשתיים, זה שתי טרקלינים, אז מצוין, אין בעיה. אומרת הגמרא, ואם לאו מעלים אותו בדמים, מה זה מעלים אותו בדמים? גודו איגוד, או אתה תקנה ממני, או שאני אקנה את זה ממך. אומרת הגמרא, אין חינם, היא נכון תנאי, זה מחלוקת תנאים בדבר, דתניא, אמרת, אומרת, תול אתה שיעור, ואני פחות. הכוונה היא כזאת, יש חצר, שאין בזה 800. עכשיו, אחד אומר, אתה תיקח, אז כמה צריך להיות? יש 800, אז אתה לוקח 4, אני לוקח 4, אין בעיה. אבל אם יש רק 700, אז מאלה, מה אני אומר? אני אומר, קח את ה-400, ואני אקח את השאר, את ה-300 שנשאר. כנראה לי, אחרי זה מתכזד עם כסף, זה לא משנה. אבל אני אומר ככה, נתניה, תול אתה שיעור ואני פחות, שומעים לו. אפשר לשמוע לו. זאת אומרת, אתה לוקח 400, ואני אקח 3, שומעים לו. רבן שמעון מגמליאל אומר, אין שומעים לו. רבן שמעון מגמליאל אומר, לא שומעים לו. עכשיו הגמרא אומרת, סליחה, סליחה. מה המחלוקת? איך ידע? אילה מקדתני, מה הייתה עמד הרשב"ג? אם תרצה להגיד לי שמדובר כאן, שהם כאילו הם מסכימים, אומר מה הטעמה של הרשב"ג, שהוא לא יכול, מה אתה רוצה? הם מסכימים, כל אחד להתחלק. אלא לאו, אומרת הגמרא, אלא לאו חסור מחסר והכי קטני, אלא ודאי, יש כאן משהו חיסרון. אומרת הגמרא, והכי כמה, תול אתה שיעור ואני פחות, שומעים לו וגוד הוא איגוד נמי שומעים לו. זאת אומרת, תנא קמא אומר, שאם אני אומר לך, קח אתה 4 ואני אקח 3, שומעים לו, וגם גודו איגוד שומעים לו, דהיינו הכוונה שאני אומר לך, קח את או שאני מוכר לך או שאתה מוכר לי. אתה רב שם גמליאל, למה אין שומעים לו, כבר רב שם גמליאל אומר, לא, לגבי גודו איגוד לא שומעים לו. אומרת הגמרא, לא, עולם כדקטני. באמת אני אגיד לך כמו שאנחנו אמרנו, שאני אומר לך, קח אתה 4 ואני אקח 3, ולפי תנא קמא שומעים לו, ולפי רב שם גמליאל לא שומעים לו. אומרת הגמרא, ותגמר, מה הייתה מדרשב"ג? מה הטעם של רשב"ג? למה לא? מה, מוכנים לעשות את זה? אומר משום דה, אמר לאי בדמי, לית לדמי למתן לך. הכוונה היא כזאת, שהוא אומר לו ככה, לגבי כסף, אין לי כסף לתת לך. מה קרה? במתנה? לא ניחה לי, כי דכתיב, זה לא מתנות אחרת. זאת אומרת, בעצם ככה. אתה אומר, אני אומר לך, קח 4 ותביא לי 3, או נעשה גודו איגוד. אומר עכשיו, גם למה פתאום? גם במקרה כזה של גודו איגוד, גם במקרה כזה, אני לא רוצה, כי כסף, אין לי כסף לתת לך. מצד שני, אתה רוצה לתת לי במתנה? לא רוצה מתנה. כי נאמר, שונא מתנות איך... אומרת הגמרא, אמר לאבא לרב יוסף, עד רב יהודה דשמואל. מה שרב יהודה אומר, דהיינו הכוונה, רב יהודה אומר, לגבי גודו איגוד כמו שאנחנו למדנו, רק שנייה אחת, רב נחמן אומר, רב יהודה אומר, אית, עלים את רב יהודה אית לגודו איגוד, נכון? אז אומרת הגמרא, עד רב יהודה אמר לאבא לרב, עד רב יהודה דשמואלי, זה הולך, עלי בדשמואל שסובר גודו איגוד, אתנן המשנה אומרת, בכתבי הקודש, אף על פי ששניהם רוצים, לא יחלוק, לגבי כתבי הקודש, אף על פי ששניהם רוצים אותם, רוצים לחלוק, יש לנו תורה, נביאים וכתובים, נראה לכמה איך מחלקים את זה, אבל אם אפשר לחלק את זה בכלל, אבל ברעיון איך אפשר לחלק את זה, אומרת הגמרא, אז הם לא יחלוקו. ואמר שמואל, אומר שמואל, מתי? לא שנו אלה בכרך אחד, אבל שתי כרכים חולקים. הכוונה בא שמואל ואומר, דווקא לגבי כרך אחד. אבל למה? כי זה ביזיון, אבל לגבי שתי כרכים חולקים. ואיסל כדעת נחלה דין את גודו איגוד, מה הרבה כך אחד אפילו בשתי כחים נעמי, אם תרצה להגיד שהוא לא סובר גודו איגוד, אז גם בשתי כחים אגיד, אני רוצה שיהיה לי חלק גם בזה וגם בזה, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, תרגם הרב שם, ששניהם רוצים, אומר מי אמר לך, מדובר ששניהם רוצים, אבל דווקא ששניהם לא רוצים. אומרת הגמרא, ולכן אם שניהם רוצים, אבל אין חינם, באמת אין גודו איגוד, מי אמר לך שיש? אמר הממה הלכתה אית דינא דגודו איגוד, והלכה למעשה יש דינא דגודו איגוד. שואלת הגמרא, אמר לרבה שלי הממר, עד הרב נחמן מאי, רב נחמן אומר שאין גודו איגוד. אומרת הגמרא, אמר לה, לא שמע אני לי, כלומר לא סביר אליה, לא שמעתי את רב נחמן ולא לא סובר כמותו, אין דינא דגודו איגוד. אמרת הגמרא, ולא, ואתה רוצה להגיד שאין דינא דגודו איגוד? והרב בר חנינא ורב דימי בר חנינא שבק לא עבור תרתי אמהתה. זאת אומרת, האבא שלהם השאיר לרב בר חנינא ולרבינא בר חנינא, רב בר חנינא ורב דימי בר חנינא, השאיר להם שתי אמהות, אחד ידע אפיהו בישולה, אחד ידע פלחה ונבלה, אחד ידע לפות ולבשל, והשני ידע לעשות חוטים ולנול, אוקיי, משהו. אתו לקמא דרבה, אמר לו, לי דינא דגודו איגוד, שאני אומר, ואמר לו, לי דינא דגודו איגוד, אמר שמע, כאן אין דין דגודו איגוד, דהיינו תשארו שותפים ביניהם, שאני אומר, דלמר מבעי אלה תרווי, ולמר מבעי אלה תרווי, אמרת הגמרא, שאני אומר, כל אחד ואחד רוצה את שתיהם. אומרת הגמרא, כי כאמר לשקול, את חדה ואנה חדה,
לאו גודו איגודו, הכוונה היא כזאת. אומרת הגמרא, אין הכי נבי באמת, יש דינא דגודו איגוד, ולא בגלל שאין דינא דגודו, אבל מקרה כזה זה לא נקרא גודו איגוד, למה? כי אני רוצה גם את זאת שהופעה וגם את זאת שעושה חוטים. הוא גם רוצה את אותו דבר, אז אתה נותן לי אחד ואני אתרים את השני, אז אני לא מקבל את כל מה שאני צריך, ברעיון. אומרת הגמרא, והכתבי הקודש דבר מבעלו, והכתבי הקודש דבר מבעלו, ואמר שמואל, לא שם לנו בקרח אחד ושתי קרחים חולקים, אני דילגתי לזה, והכתבי הקודש דבר מבעלו, ואמר שמואל, לא שם לנו בקרח אחד ושתי קרחים חולקים, ראינו שמואל סובר שבשתי קרחים חולקים משמע שיש גודו איגוד, אומרת הגמרא, התרגם הרב שלמן כשרצו, כמו חזרנו לתירוץ שאמרנו מקודם, שרב שלמה אומר שמדובר כאן שהם רצו. תנו רבנן, נתחיל לדבר כאן לגבי דין שמדליק אדם, תורה ונביאים וכתובים, ואחר כך נפסיק את זה באמצע, נראה לי. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מדליק אדם תורה נביאים וכתובים, כי אחד דיבר רבי, אני בדרב מיר, אתה יכול לקחת ספר, פשוט ספר, שיהיה תורה נביאים כתובים, ולגלגל את הכל במכה אחת, יש לך את הכל ביחד. רבי יהודה אומר, תורה בפני עצמה, נביאים בפני עצמה, כתובים בפני עצמה. עלי בדי רבי יהודה, כל התורה ביחד, כל הנביאים ביחד, וכל הכתובים ביחד. חמים אומרים, כל אחד ואחד בפני עצמו. עלי בדי רבנן, לא מה פתאום? כל אחד ואחד בפני עצמו, הכוונה, תורה בנפרד, ונביאים כל נביא ונביא בפני עצמו. ככה משמע. אומר את הגמרא, ואמר רבי יהודה, מעשה בבית בן זומין, שהיו לו שמונה נביאים מדובקים כאחד, על פי רב אלעזר בן עזריה, ויש הכוונה היא כזאת, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שבית היו לו שמונה נביאים מדובקים ביחד, כמה נביאים יש? רק שמונה בעצם. יש יהושע, שופטים, מלכים, שמואל, אלו, שמואל מלכים, כן הזה הדרך. ואומרת הגמרא, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, על פי רב לזה, שהיה לו שמונה נביאים מודבקים ביחד, ויש אומרים, אומרת הגמרא, אז זה בעצם טוב עלי בדי רב לזה בן עזריה, שהוא יכול לחלק אותם ביחד, ויש אומרים, הכוונה עלי בדי רבנן, לא היו לו אלא אחד באחד בפני עצמו, היה לו רק דבר אחד בפני עצמו. אומרת הגמרא, ואמר רבי, מעשה והביאו לפנינו תורה נביאים וכתובים, מודבקים כאחד והכשרנו. דיינו, הבאנו. תורה נביאים כתובים הכל ביחד, והכשרנו אותם. עכשיו הגמרא מביאה את השיעורים. בין חומש לחומש של תורה ארבעה שיטים. הכוונה היא כזאת, בין חומש לחומש של תורה יש ארבעה שורות. זאת אומרת שאם נגמר באמצע השורה, יש לך ארבעה שורות שאתה שומר ביחד. וכן, בין נביא לנביא. הכוונה בין נביא לנביא, אותו דבר, יש גם ארבעה שורות. אומרת הגמרא, הוא בנביא ששתים עשר, שלוש שיטים. נביא ששתים עשר, שתים עשר נביאים, זה שלוש שיטים. הוא מסיים מלמטה ומתחיל מלמעלה, הכוונה היא כזאת. אם יש זה באמצע העמוד, אז אתה משאיר שלוש שורות או ארבע שורות, אבל אם זה נגמר בסוף העמוד, אתה יכול להתחיל בעמוד אחד למעלה, מההתחלה. אומרת הגמרא, הוא מסיים מלמטה ומתחיל מלמעלה. אתה יודע מה, נגמור את הסוגיה עכשיו. כאן, ברוך הוא נאמר לעולם, אמן ואמן, נראה את ההלכה, ואת עיקר הסוגיה נראה בסייעתא דשמיא מחר. בכל שבעת ימי החנוכה, הסוכות ישנים בסוכה, בין ביום בין בלילה, עין. סימן תרלת. אף על פי שלעניין אכילה מותר לאכול אכילת ארחות הסוכה בכל מקום לעניין שינה, הנה שינים חוץ הסוכה, אפילו שינת ערי, שמעתם? אין דבר יותר קבוע משינת ערי, אתה יודע. איסור שינת ערי אינו רק כשהוא ישן לגבי מיטתו, אלא אפילו אינו אם ישן כשהוא מניח את ראשו בין ברכיו, שבאופן זה אינו יכול להשתקע בשינה וחייב לישון בסוכה. הטעם לכך הוא שבעניין השינה אין חילוק בין ערי לקבע, ואפילו שינה כלשהי נחשבת לקבע. שפעמים אדם מנמנם מעט ודי לא בכך, ושינת קבע של הרבה פעמים בן אדם, אתה יודע, נרדם לכמה שניות, לחצי שעה, וזה סופג את כל היום. אמנם כתוב הפוסקים שאפשר שנת ערי במשך של זמן פחות מדקה, אין החייב בסוכה, זאת אומרת, מה זה כדי הילוך מאה אמה, עין דלד, שעניין איסור שנת ערי בתפילין, מצינו שאין איסור שיעור זה, אפשר גם לעניין, מאה אמות זה פחות מדקה? טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.